מאז חוות מור. רואה איזה כלב מפחיד יש לו. שחרר את הכלב. חוץ מלהרוס שכנות, אתם יודעים עוד מה אתם עושים? אם יש לך שכנות טובה, למה אתה מגרש אותם? כי הם יודעים בגבולות. אם הם היו... אבל אמרת שאתם שכנים טובים. אתם הרוסים את השכנות. אל תגיד לי, אני מבין. יאללה, רוב. ככה, המניה קלסת עלי, כי המניה כזה זה. יאללה, חולמן יוקה. לך. ככה. הנה הכבש? סוהם, חרוף, ככה. תן לי רגע. ככה, המניה. שים. ככה. לך. כלב טוב, אה? מסטרפן, אטלג על גלם, אטלג עלינו על כלב, והוא יוסטח לי חרוף, גטע גמבתו. وهيني بصور فيه هيجا هي خوات مور بالقرب لمستوطنة تين جيم الكيف على الفاسيم انا لك لما اشترى اليوم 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 لما اشترى اليوم انا لك لما اشترى مع فيديو כן, אבל אני באמצע צילום, בוא כך. תגיד, תוריד את היד. קרא לו, עזוב, קרא לו, אישה, נו. אישה, קרא לו. איזה מגעילים.